עם ישראל, או יותר נכון נשות ישראל, אני עולה כאן לנאום קצת משונה שקשור לחוק איסור צריכת זנות שהיה היום בוועדה לקידום מעמד האישה. אני לא חברה בוועדה הזו ואני גם מדירה את רגליי מהוועדה הזו. לא רק אני, חברי כנסת רבים לא מגיעים לוועדה הזו בגלל האופן שבו היא מתנהלת. אבל אני רוצה להסביר לכם פה, פנו אליי נשים רבות שעוסקות בזנות כפי זכותן עם כל הכבוד, אני לא שופטת את אף אחד, אני פשוט משמשת להם פה. והיה מאוד דחוף, במרכאות כפולות ומכופלות, בהול, בימי מלחמה, לדון באכיפת חוק איסור צריכת זנות, שזה חוק, אני רק אסביר שהוא חוק שהוא לתקופה מאוד מאוד מסוימת. עכשיו תראו, חוק העונשין, רגע, רון, אני פה עכשיו משמשת פה לנשים שהגיעו היום לוועדה. היום, תבינו, המצב החוקי הקיים כיום, חוק העונשין יוצר עבירות פשע בעבירת שידול לזנות, סרסרות, צריכת זנות מקטין, זה הכל עבירות של 5 שנות מאסר ומעלה, אנחנו לא שם. אבל היה ניסיון, בעיקר של פטרנליזם יתר, ליצור עבירה, אני לא הייתי אז בכנסת, אני הייתי עורכת דין, ליצור עבירה מנהלית שלצידה קנס על צריכת זנות. עכשיו תראו, אני תמיד שאלתי, איך מוכיחים את העבירה הזאת? הרי אני יודעת, אני מכירה את זה, אני מכירה את הפשיטות של משטרות במקומות האלה, אני מכירה את המבוכה, את ההשפלה של גבר או אישה צורכת זנות או צורך זנות לצורך העניין, זה לא מעניין אותי. אני חושבת שבדלת אמות של אדם אנחנו לא נתערב. אם יש מפגש רצונות שאנחנו יכולים להעביר עליו ביקורת, ואנחנו יכולים לתהות אם אנחנו יוצרים איזושהי הגנה על נשים או לא, הגיעו היום נשים שביקשו ממני לדבר בוועדה לקידום מעמד האישה. אבל הוציאו אותי היום מהוועדה לקידום מעמד האישה. אתם יודעים למה הוציאו אותי היום מהוועדה לקידום מעמד האישה? קבלו. אחד מנציגי משפחות החטופים הגיע ואמר שאנשי הציונות הדתית עוסקים במשיחיות ומקריבים קורבנות. אמרתי לו, אדוני, אתה לא תדבר ככה על אנשי הציונות הדתית, שגם קוברים את מתיהם. טוב, נו, אסור להעיר להם, באמת, אני סליחה באמת שאני מעירה. לא. אני אעיר כמה שצריך כדי לשמור על כבודם של חבריי ושל קבוצות שונות בתוך החברה הישראלית. הוציאו אותי. אבל הוציאו אותי כי יש איזשהו עניין בוועדה לקידום מעמד האישה שלא מאפשר שיח אחר. בוועדה לקידום מעמד האישה מותר לומר רק שאישה היא קורבן ורק שאישה היא חלשה ויש לה פוטנציאל והיא יכולה לעשות הכל, אבל כולם מפריעים לה. יש לי חדשות כאן, ובעיקר לאנשים שביקשתם ממני להגיע היום לוועדה הזו, כי אני לא חברה בה. אני מסכימה איתכן עם ההשפלה שכרוכה בחוק הזה. יש בזה השפלה נוראית לגבר צורך זנות או לאישה באותו מידה, וגם לנותנת השירות, שזה שלה לגמרי. ואני אומרת לכם, ברגע ששוטר נכנס למקום כזה, או שהוא מחכה בחוץ לגברים שקיבלו שירות ומבייש אותם, ונותן לו קנס, כך קנס, נטלת שירותי זנות. כן, ככה ממגרים שירותי זנות, בטח. מספיק עם הסיפור הזה. ולכן אני אומרת כאן, נשים יקרות, סליחה שלא שימשתי לכם היום פה ושופר, צר לי. חשוב לי לומר למשטרת ישראל, כי נורא כעסו עליהם היום, למה אתם לא אוכפים את החוק הבהול הזה? בואו שימו שוטרים, תאספו מידע מודיעיני, תעשו מה שצריך. מספיק כבר, זה חוק מבייש. החוק העונשין מספיק ושומר מפני סחר בנשים, שידול לזנות, ניצול של קטינים לזנות, סרסרות. אנחנו לא צריכים עבירות מנהליות שמתערבות באוטונומיית הפרט. בדלת אמותיה של אישה נותנת שירות או של גבר נותן מקבל שירות. עם כל הכבוד, זה פטרנליזם, זה מתנשא, זה יהיר. לכן הגעתי לוועדה, צר לי שדבריי אלו לא נשמעו, ואני אומרת את זה מעל בימת הכנסת באופן הזה. אני מקווה שהחוק הזה, אגב, בשנה הבאה לא יחודש חלילה. תודה רבה. ביקש להתייחס לחוק שר החינוך, שר החינוך יואב קיש, בבקשה. יהיו עוד דוברים, לא לדאוג, השר כבודו במקומו מונח. הוא גם מקבל 5 דקות, ואת רק 3. כן, השר, לרשותך 5 דקות, בבקשה. תודה. כבוד היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני עליתי לומר מספר דברים.